שלום, אני חביר ממדעטק, והיום, בגלל המצב הביטחוני, בחרנו לספק לכם אתנחתא. קסומית. קסומית. אתנחתא. אתנחתא קוסמית. אחד, שתיים, קחו ערימה של שטונים ותניחו עליהם בקבוק. הפוך, פתוח ומלא במים עם צבע. כן, אני יכול לעשות את זה בלי לשפוך. בדיוק בלי לשפוך, לא. כן, כן, כן. הסוד הוא ממש במהירות. ככל שיותר מהר, החיכוך קטן יותר. אחד, שתיים. באמת זה או להיות פה או להיות בבית רואה חדשות. אני גם צריך... זה נוגד את כל החוקי הפיזיקה. שלוש! עכשיו תנסו אתם, שתפו איתנו מי מכם ניצח.